לפני שנראה כמה טבלאות מעניינות על הצור, שאין לו פתרון, אין פתרון לטרור, ולמה? ממש הכל בטבלה הזאת מאוד מעניינת, מצומצמת, ומסבירה מדוע לא ניפטר מהטרור, ואיך ניפטר. בכל זאת, לפני שנראה את הטבלות, נראה באמת מה קורה. הנה, דרך אגב, ממש טרי, מה שמופיע בערוץ 14, מגיש ערוץ 14, עידו טאבר, במונולוג נוקב, מופנה ראש הממשלה, יש בלגן גדול, כן? טרור חוזר לחובות ירושלים. אתה מתעסק זוטות, רואים לצערנו, פשוט לא יומן, כמעט יום אחרי יום, טרור, ואין לזה סוף, לא מצליחים למנוע איזה הרצאה. מפחיד, ואנשים נרגעים, נרגעים ונפצעים. זה מה שמופיע בוויקיפדיה עוד לפני כמה חודשים, גל טרור באביב 2022, רצף של פיגועי טרור בישראל, שבו נצטרכו למעלה מ10 ישראלים, נפצעו למעלה מ60 על ידי פלסטינים וערבים מישראל. ממש מפחיד, מצב נורא והיום, וכבר השר שטייניץ, נורא שבזב את הממשלה ידוע, היה בעבר שר אנרגיה, חבר הקבינט, מה הוא אמר? גם עוד 30 שנה להתמודד עם טרור מעזה, לא רק מעזה, זה כל מקום שצערנו שנמצאים גם ערבים, גם מישראל עצמה, ראינו את הבדואים, פשוט מצב היום ונורא, ואין הרתעה, אין אפשרות, ומה שפה, כל הדיונים החדשות, לפי ליברמן, גלון, כל כביכול, את הדברים החשובים ביותר, והדברים החשובים באמת, הם אלו, אם כן נראה מה שהתורה אומרת, פשוט לא יאומן, למה אין פתרון לטרור, מי שקצת עיין טוב, יש איזה פעם, טבלה מאוד משמעותית, סטטיסטית, גבוהה ביותר, והיא בנויה על יסודות המדע של דוקטור רוטנברג, ידוע, מדען מרוסיה, חזר לארץ, הכיר פרופסור ריפס, שגילה לו את התופעה של קודים בתורה, שהרבה הראינו ביוטיובים, הוא בדק וראה שזה מת למיטה, הוא עשה את התוכנה שאתם רואים פה, התורה האות אחרות, שזה היסוד של הדילוגים, שכבר בנובחי, לפי 800 שנה הביא את זה, לגבי יסוד המולד, בכל זאת זה תוכנה שלו, עבדנו איתו ביחד, הוא גם כתב ספר על הדילוגים, אוליס רוס, והוא אומר, אם זה הגבלה, אם זה מינימלי, זה מאוד משמעותי, וממש כל זה, יש לנו בטבלה הזאת, אם כן פעם אחת בתורה, דילוג שווה כמה של אין, פתרון, למה אין פתרון לטרור, כן, זה הגבלה, כיוון שמשפט אחד זה לא יגיע, אבל זה הגבלה של אין פתרון לטרור, למה? למה אין פתרון? אז אתה אומר, בגלל ששורש של הטרור זה אידיאולוגיה, אמונה, איראן, ידוע, לא זה האידיאולוג שהיה להשמיע את ישראל, איסלאם מינימלי בכל התורה כולה, כלומר בכל התורה כולה איסלאם, כל שתי אותיות מופיע כאן, כלומר פעם אחת במקום אחר, אבל כלומר סטטיסטיקה שאיסלאם יופיע אם אין פתרון לטרור, זה סטטיסטיקה גבוהה ביותר, אפילו אומרים מדענים, סטטיסטיקאים, לא צריך פה, רק שכל ו-common sense, כמובן שזה קצת קשה, כי על ידי האמונה, בדברים האלה צריך לקיים את התורה, ולא נוח, עם שבת וזהו, כמובן, בכל זאת, פעם אחת בתורה אין פתרון לטרור, למה? האיסלאם, זה הכל נובע, מהאיסלאם, וכל עוד שהם לא ימלאו את הייעוד שלהם, מה שהם רוצים להשמיד את ישראל ולגרש אותם לאירופה בחזרה, כי הארץ שייכת להם, הם טוענים, כמובן שלא יעזור שום דבר, והטרור ממשיך, ואי אפשר להרתיע אותו, בגלל שהפסיק את הטרור צריך את האמונה, וזה קצת חסר לצערנו. בכל זאת, מה שמדהים זה, שמופיע כפי שאמרנו, בהגבלה אין פתרון לטרור, ו... עם איסלאם ערב, כמו הערבים רואים, כמו שראיתם בויקיפדיה, ערבים פלסטינאים, ישראלים, בדואים, כולם, כמובן, ולא יאומן,
המם של האיסלאם היא המלך. המלך, כן? רואים פה את המלך. נו, ולמה המלך בא? זה תורה אומרת. ויבוא המלך, אחרי שישראל חילו את השבת, כן? למה המלך בא? הרפידים, המקום הראשון שנתנו בחזרה למצרים, ידוע. כן, סיני. הרפידים, בגלל שרפו ידיהם בתורה מצוות. כן, לקיים תורה מצוות קשה, לא עושים, רפו ידיהם, בא המלך. שאלו שאלות, היש השם עמנו, עם עין, אמונה, חיסרון במנה, ויבוא המלך, להזכיר להם שיש אמונה, שצריך להתפלל, נורים שיש תמים היה. כל זאת, לא יאומן, המלך, אין פה, צהרון הטרור, בגלל האיסלאם והערבים, ומי? מינימלי. והפגישה הכי טובה בתורה, של פתח וחמאס. אלו כמובן שמוצאים לפועל, הידיים של איראן, כן, איראן, גם איראן מופיע פה, רואים פה, איראן, הנון, הנה ארון, הנון, איראן, לא יאומן, איראן, האיסלאם, לא יאומן, הם דוחפים את זה, זה האמונה שלהם, נו מה עושים? מה עושים? מקיימים את התורה, את התורה, התורה היא האש, אותו דילוג, תורה היא אש, כנגד כל הכוחות הרע, קליפות, שכמובן הקליפות האלה זה קליפות הסם, יש לכם פה תורים את הסם, הסם, אי סמך מם, א' למד, לא רואים את זה, אבל א' של האיראן, הסם, זה הולך למטה קצת, כן? מה זה הסם קשור לשמאל? מה הקשר ידוע? בגלל שכתוב סם, האותיות סם זה אותיות של המילים סמו, כן, הם רוצים להעביר, לחסות את עיני כל בעולם, לא רוצים השגחה, לא רוצים שבת, לא רוצים אמונה, זה השמאל, כן, זה השמאל פיפול, זה שהם מצומצמים רק העולם, כחומר, אין רוחניות, אין שום דבר, וזה המקור, הסם הופיע פה, פשוט לא יאומן, בקטע מאוד קטן, כן, קטע מאוד קטן, ו ככה שהדוגמה הקלאסית ביותר למה זה קודם בתורה, שיש כל התנועים לפי דוקטור אלכסנדר רוטנברג, מינימלי, פעם אחת בתורה, אין פתרון, הגבלה, טרור, מינימלי בתורה, איסלאם, ופגישה הכי טובה של פתח וחמאס, והפגישה, מה? המינימלי בתורה של תורה אש, התורה היא אש כנגד הכוחות האלה, כשנעשה תשובה, נשמע את התורה, אז מופיע פה ממש באותו שורה, משיח, לא יאומן, משיח תלוי בשמירת התורה, כפי שהרב אומר, אין ישראל נגלים, אלא בתשובה, שמירת התורה, פשוט טבלה, אין לך לוק עליה שזה רחוק מלהיות מקרי ולא תמצא אותו בבור פיס ומלחמה ושלום שהמדענים ניסו לעשות, אבל ברור שזה התגלה כשטויות רבלים. בכל זאת, טבלה מעניינת, משמעותית וחשובה ביותר לימים האלה.